שלום, אתם מצטרפים אלינו לעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור, והפעם ה-T-Mobile HTC Amaze 4G. בואו נפתח אותו ונראה בעצם מה מחכה לנו כאן בקופסה. אוקיי, המכשיר עצמו. כאן מתחת יש לנו את כל החברות הוראות ומה נקרא אלון לצרכן, קבל USB, מיני USB ושנאי לחשמל עם חיבור כמובן של USB. זאת הייתה פתיחת קופסה של ה-HTC Amaze 4G. אוקיי, בואו נעבור קצת על מימדי המכשיר. לפניכם שוב ה-HTC Amaze 4G. אנחנו עכשיו ככה ניגע ככה על היציאות שלו ועל גודלו, לפני שניגע בעצם למה שקורה בעצם מתחת למכסה המנוע של ה-Amaze. אז מבחינת גדלים יש לנו פה 130 מילימטר על 65.5 מילימטר, ועוביו הוא 11.8 מילימטרים. משקלו באופן די אולי מפתיע, או בעצם אנחנו די רגילים לזה, HTC מביאה לנו מכשיר יחסית כבד, הוא 172.9 גרם, משהו כמו איזה 20 גרם מעל, אם אני לא טועה, מעל הסמסונג גלקסי S2, שאמור להתחרות ככה איתו ראש בראש. עוד דבר שנאמר זה המסך, מסך בגודל 4.3 אינץ', מסך סופר LCD, 16 מיליון צבעים, קפסטיבי מן הסתם, ברזולוציה של 540 על 960 פיקסלים. עוד נאמר שמתחת בעצם למכשיר הזה יש לנו מעבד דואל קור חזק 1.5 ג'יגהרץ, מערכת הפעלה של אנדרואיד כמובן עם תוספת, של HTC Sense 3, ש-HTC כבר אמרה שתתחייב שבעתיד יהיה פה גם 3.5 שיותאם לזה. האנדרואיד שמוכל פה הוא 2.3.4 ג'ינג'ר ברד כידוע. מבחינת בטריה יש לנו פה סוללה של 1730 mAh, דבר שהוא די חזק לעומת סמארטפונים אחרים. אוקיי, אז בואו בעצם נתחיל וניגע ככה בכניסה. הדבר הראשון שכולנו באמת משתמשים במכשירים שלנו, למעט העניין של או יותר נכון גם העניין של השיחה, בעצם בואו נציג פה את החייגן. אוקיי, אפשר בעצם לראות פה למעלה את האחרונים שהתקשרנו אליהם ו את החייגן עצמו. כל לחיצה מביאה לנו גם רטט בעצם ביד. שוב, אין פה איזה חידוש מזהיר מבחינת החייגן. אוקיי, HTC Sense. עוד דבר מאוד חשוב הוא עניין המיילים. אנחנו ניכנס עכשיו לג'ימל ונוכל לראות שבבדיקת מספרים אישור לימין 1, 2, 3 אנחנו רואים אותו הפוך, אבל בעת לחיצה וכניסה בעצם לזה נוכל לראות את העברית בצורה תקינה, דבר שאולי יכול להשתנות אבל כרגע זה המצב. זה מבחינת הג'ימל שלנו. עוד דבר מאוד חשוב הוא מצלמת 8 מגה פיקסל שיש לנו כאן עם דואל לד מאוד מאוד חזק, גם בחושך מוחלט בעצם, גם בחושך מוחלט מציגים פה אור מאוד מאוד חזק. מצלמת 8 מגה פיקסל איכותית מאוד, שמה שנוסף לנו פה הם בעצם שני כפתורים. כפתור אחד הוא השאטר, הוא בעצם הכפתור הצילום שלנו למצב סטילס, ועוד כפתור עם הלחיצה האדומה למצב הווידאו שלנו, בעצם לחיצה עליו בעצם תתחיל להקליט את הזה. מצלמה אחורית מצלמת ב-1080p, מצלמה קדמית שנמצאת כאן מצלמת ב-2 מגה, אז גם זה. אנחנו עכשיו ניכנס לממשק המצלמה. אוקיי, וככה תוכלו לראות שבעצם לחיצה קצרה התמקדות, לחיצה, אוקיי, ובעצם כרגע צילמנו, כרגע היינו על מצב מולטי שוטס. אוקיי, אוקיי, אנחנו עכשיו לוחצים פה ובעצם יכולים לבחור, דבר שמאוד יפה שה-HTC מביאה לנו, הוא בעצם באמת אפשרות לראות מה יהיו התוצאות או על מה, איזה מצב אנחנו עכשיו מצלמים. עכשיו זה למצב אוטומטי לדוגמה, עכשיו החלנו מצב אוטומטי ולחיצה תצלם.
כמובן שניתן לראות פה את התמונות, את זה אנחנו נראה עוד רגע שניכנס לגלריה. כאן, back בעצם אנחנו הופכים את המצלמה לצילום קדמי, flash, בזה כבר נגענו שזה באפשרות הצילום, והחלפה בין מצלמת סטילס למצלמת קאמרה, למצלמת וידאו. אין פה איזה חידוש מיוחד, המצלמה מאוד איכותית, אבל מוגבלת במתן החופש התנועה שלכם, דבר שתיקחו לתשומת לבכם. עוד דבר שאנחנו עכשיו נעבור אליו, הוא עניין הגלישה, דבר שכמובן מאוד חשוב בסמארטפונים, ואנחנו ניכנס עכשיו לאתר שלנו, לקומבינטור. אוקיי, גם פה כמובן, פינץ' טו זום, אפשר לראות באיזה מהירות האתר הזה עולה, וגם כניסה לסקירה. כמובן שהמעבד פה, דואל קור, עושה עבודה באמת מדהימה. אוקיי, זו סקירה מאוד כבדה עם המון המון תמונות, אני מאוד מעט תראו את כל התמונות, ובעצם ניתן לראות, עכשיו אנחנו נצמצם את זה, ניתן לראות כמה תמונות הוא טען במהירות מאוד גבוהה. אוקיי, זה היה זה. אוקיי, זה נגענו במצלמה ובאינטרנט ובמייל, הודעות, גם פה אין פה איזה משהו חדש, לחיצה על זה חדש, נראה את זה עכשיו במסך רוחבי. אוקיי, ובעצם כל לחיצה על הכפתור, על אחד מהמקשים, מביאה לנו בעצם רטט ביד, ואפשרות של השלמת המילה או ניבוי עתידי של מה שאנחנו רוצים, גם זה אפשרות. אוקיי, סך הכל מבחינת מסכי הבית, יש לנו אפשרות בעצם לסובב את כולם כמו שאתם יכולים לראות פה בסנס 3. אוקיי, הקלנדר שלנו. אוקיי, גם פה, ללא שינוי משמעותי, בין אם זה יום אחד, שבוע, חודש וכן הלאה, לחיצה ארוכה, בעצם מאפשרת לנו בעצם לצפות באפשרויות, כאילו, או להוסיף איבנטים חדשים, להוסיף מפגשים, פגישות חדשים. חדשות, או בעצם להראות לנו את כל את הסדר יום של אותו יום. אוקיי, עכשיו כניסה לגלריה. אוקיי, אנחנו עכשיו נוכל להיכנס לתמונות. נוכל לראות באיזה מהירות הוא בעצם מריץ את כולם. כניסה, pinch to zoom. עוד מהר. מבחינת הסרטים אנחנו עכשיו נציג סרט של ניווידיה ב-1080p, כמו שאתם יכולים לראות פה. נגביר אותו, נאמר לכם שכבר פה אתם יכולים לראות שבפאה הימנית יש לנו את המקשי ווליום למעלה ולמטה, בסוגה פשוט מדהימה. גם הרמקולים מאוד חזקים, אפשר לראות כאן את הרמקולים. זה היה מבחינת הגלריה שלנו. עוד דבר שאנחנו ניגע בו עכשיו זה נגן המוזיקה. אוקיי, כאן יש לנו את Infected Mushroom. שוב נגביר לשיא. מצב רוחבי. עכשיו מצב לאורך. תעלה וישירים כמובן. הכניסה בעצם של כל האלבומים שיש לנו פה. גרמנים, כמובן שאפשר על פי שירים עצמם.
להיכנס שוב ונפסיק את המוזיקה. עוד קצת מבחינת החומרה שבפנים, נכנס לסטינגס, About Phone, אוקיי, וכאן בעצם ב-Hardware Information בעצם תוכלו לראות את כל התוכן החומרה של המכשיר, זיכרון של 1 RAM, בנוסף לעוד 16 בעצם ג'יגה של זיכרון פנוי לכם, כמובן שניתן להרחיב עד 32 על ידי כרטיס SD, מעבד, כמו שאמרנו, דואל קור 1.5, אוקיי, קמרה, מצלמה 8 מגה פיקסל, מצלמה קדמית 2, הדברים שבעצם ציינו קודם לכם. ומבחינת הסופטוור, תוכלו לראות את האנדרואיד ורז'ן 2.3.4, HTC Sense 3, שכמו שאמרנו קודם, HTC הבטיחה גם שתהיה גרסת 3.5 שתותאם לזה. סופטוור נאמבר 1.36.531.5. מבחינת הבילד נאמר, גם זה מה שהציינו קודם, יכולים לראות. בטרם ניגע בבדיקות, בעצם נראה לכם עוד איזה משהו אחד שבעצם יש לנו פה ב-HTC Maze, הוא בעצם אפשרות לפירוק הכיסוי החיצוני הזה. יש לנו כאן למטה את הכפתור שבעצם מפריד מכסה סוללה ממכשיר עצמו, אנחנו רק נחבא את ה... אוקיי, ובעצם תוכלו לראות, אוקיי, תוכלו לראות שבעצם יש לנו כאן, אוקיי, למעשה תוכלו לראות שיש לנו פה בתוך מכסה הסוללה הזה את כל האנטנה ואת המכסה עצמו שבעצם מכסה את כל המכשיר. כאן תוכלו לראות בעצם כניסה של כרטיס הסים, תוכלו לראות שהוא גם מתאים לרשת פלאפון, כרטיס מיקרו SD שכאן ייכנס, המצלמה ודואל לד והסוללה שלנו כמו שאמרנו קודם לכם. הכנסה מאוד פשוטה. אוקיי, עכשיו ניכנס ככה לבדיקות. לינפק פור אנדרואיד, בהתחלה נריץ את הסינגל עם תוצאה של 52.396 ובמולטי עם תוצאה של 62.377, כמובן שכל התוצאות יובאו גם בסקירה הכתובה. עוד דבר שאנחנו נציג לפניכם הוא הננה מרק 2, בדיקה של המיץ הגרפי. נאמר שכמובן הוא מגיע עם היכולות EDR ו-AD2TP, אוקיי, תוצאה שיש לנו פה הוא ב-32.0, זה בעצם התוצאה שקיבלנו. ועוד בדיקה, זה ה-Quadrant Standard, Run Full Benchmark, בואו נראה את התוצאה. בדיקה מאוד שקטה. עד אז נאמר שיש לנו פה מצד שמאל בעצם את חריצה USB שלנו, המיני USB, כאשר ממבט ראשוני ניתן לראות שהוא לא כניסה סטנדרטית, אם כי היא מתאימה לו, אבל הם עשו פה כניסה מוזרה. טוב, בוא נראה מה זה. יס.
אוקיי, ובעצם יש לנו כאן את התוצאה, 2257, כאשר הנקסוס 1-2 מתחתיו, ובעצם כל הרשימה שנראית פה מתחתיו. אוקיי, אנחנו עכשיו ניגע בסיכום. אז לסיכום, לפניכם, ה-HTC Maze 4G עם אנדרואיד ג'ינג'רברד 234, עם ממשק סנס 3 שעתיד גם לקבל את 3.5, מכשיר מאוד יציב ביד, אם כי הוא מעט כבד, אני חייב לציין, 170 גרם, 172 גרם הוא לא דבר איזה. ככה רק לאיזה בריף קצר, יש לנו כאן את ה-T-Mobile, הסמסונג גלקסי 2S2, שבעצם הושק לא מזמן, כדי לתת לו... אוקיי, אנחנו ככה... יכולו לראות את ההבדלים. גם מבחינת תצוגת המסך. מה גם שה-HTC Maze מגיע אלינו בעצם לאחר השקה לא מאוחרת, לא מגבר, הוצג ה-Sensation XE, שגם הוא בעצם מאוד דומה במרכיבים ובחומרה שלו, למעט אולי זיכרון קצת מופחת. נראה כאילו ההתנהגות היא די זהה בין שני ה-HTC'ים, ה-Sensation XE וה-Maze 4G. כמובן ששניהם באים לתת בעצם את האפשרות להתחרות בעצם בסמסונג גלקסי 2, דבר שהוא באמת ייצב את מעמדו בשוק המקומי והעולמי. אולי ניגע בעוד איזה משהו קטן, בטרם נסכם באופן סופי. יש לנו כאן את ה-HTC Maze 4G אל מול ה-T-Mobile, שניים של T-Mobile, כן? אל מול הסמסונג גלקסי 2S. ניכנס עכשיו לסקירה. ובעצם תוכלו לראות במו עיניכם היא בעצם בואו אנחנו נרד למטה ממש עד הסוף ונראה מי הצליח ממש טעון את הכל ונראה שאת האמת זה די זהה. כן, ניתן לראות שאולי הגלקסי 2S קצת ניצח פה בתחרות הקטנה הזאת. היא כמובן שסקירה מלאה מול ראש בראש סמסונג גלקסי 2 אל מול ה-Maze עוד יבוא בהמשך בקומבינטור. עד אז אנחנו ככה רק נכיר לכם את האח הקודם שלו, ה-HTC Sensation XE, אוקיי? שבעצם עשו ככה שיתוף פעולה עם ביטס סטודיו. אוקיי, עד אז, ככה ממש סיכום סופי. למי שעדיין לא זכה להצטייד ב-HTC, אנחנו מאוד ממליצים על המכשיר הזה, מכשיר מאוד מהיר, מאוד נוח לעבודה, מעט כבד, אבל מפצה במצלמה טובה של 8 מגה פיקסל עם LED כפול, בעצם אפשרות להחליף את כל המכסה האחורי במקרה שהוא נסרט ו... או קרה לו משהו כזה, בעצם הוא מחליף לך את כל המעטפת, גם החיצונית וגם כמעט של הכל, למעט המסך, עליו עדיין תצטרכו לשמור ולהגן מכל משמר. כמו שאמרנו קודם, מסך סופר LCD בגודל 4.3 אינץ'. מי שיש לו את הסנסיישן XE או הסנסיישן, אולי לא כדאי להתקדם כל כך מהר, אבל מי שעדיין לא הצטייד, רוצו. אז תודה שהייתם איתנו בעוד סקירה של קומבינטור על ה-HTC Maze 4G, ונתראה בסקירה הבאה. תודה ולהתראות.